דגים בצלייה, גריל טורוס. נדליק פחם דחוס, תן לו כמה דקות להפוך לגחלים. אנחנו יכולים לווסת את עוצמת החום על ידי פתיחה וסגירה של דלת כניסת האוויר. ובינתיים נכין לנו את הדגים, נחתוך אותם בצדדים, נעשה להם פנסים ונמלא אותם בפנים עם מלח ופלפל. שמתי אורגנו, שמתי גם בצל, שום, מעט פטרוזיליה ונזלוף שמן זית כדי שכל העסק הזה יהיה גם עסיסי. על מנת שהדגים לא יידבקו ברשת הצלייה, אנחנו נחמם אותה קצת לפני כן. בעת שהפחמים חמים, שהגחלים מוכנות, נשים את הדגים שלנו ונחכה לפלא. עבור זמן מה שהדגים נראים לנו צלויים ויפים, נהפוך אותם ונחכה עוד כמה רגעים. אחרי שהדגים מוכנים, נניח אותם, יש על צלחת יפה עם איזה קישוט ירוק ותיאבון.